שקט, אל תפריע, את לא רואה שאני קונה? לא הספקתי ללמוד כלום, כתבתי לידיים והכל נמחק לי. תראו מה עשיתי, ישבתי כל הלילה וכתבתי על הידיים, בראשית, שמות ויקרא. את מוכרחה לעזור לי, אני לא יודעת כלום. אהלן, בקושי קמתי. שכחתי לגמרי שיש מבחן ואני לא יודע כלום. מי לא חושב שתראוני? את חייבת לעזור לי. מיכל, שתביא ברור שתוכלי לעזור. רגע אחד, זו לא כיתת T2 של המחנך אפרים? כן. אז יש לי הודעה. נו? האוטו של המורה אפרים מתקלקל. אני לא מאמינה! המבחן שלכם מתבטל. שקט, מה אתם קופצים? יש עוד כיתות שלומדות בבניין הזה. אתם רוצים שהמנהל ישלח לכם מורה מחליף? לא! אז תהיו בשקט. סליחה? פה זה חטיבת הביניים? כן. כיתת T2 של המורה אפרים? כן. למה? אפשר לשאול אתכם כמה שאלות? מה זאת אומרת? בשביל מה? אנחנו עושים הצגה על נוער בגיל ההתבגרות. מה? הצגה עלינו? חבר'ה, שבו. רצינו לשאול אתכם מה אתם חושבים על בית הספר, ההורים, המורים, החברים. נו, אז מה השאלה? השאלה הראשונה היא על הגיל. מה אתם חושבים על גיל ההתבגרות? עושים לנו הסברה מינית. לא, זה לא הסברה מינית. רגע, מה הכוונה? לבגרות פיזית או לבגרות נפשית? פיזית, כשהורמוני מתחיל לגדול. די, תפסיק להפריע! אז ככה, שואלים אותנו שאלות על גיל ההתבגרות. אני רוצה לענות לשאלה. לגבי ההתבגרות הפיזית, בהתחלה זה היה לא כל כך נעים, אבל עכשיו זה גם בסדר. לפעמים יש בעיות אחרות. לדוגמה, כשאני אומרת עם בן בהפסקה, לפעמים מצביעים לנו ואומרים, הנה, אין זוג. זה מבחינה פיזית. מבחינה נפשית. מבחינה נפשית היא מרגישה. לא, תפסיק להפריע! אתה יודע, גלעד, אתה מצדיק את העובדה שהם אומרים שבנות מתבגרות את הימים ובנים. עכשיו שכחתי מה רציתי עליהם. אמרת שמבחינה נפשית... היא שאלה אותך? לא. אז טוב! בקשר לנפשית, רציתי להגיד שאני מרגישה בוגרת במעשים שלי ובדעות שלי, ושאני כבר יכולה לעשות הכל, זה רק המבוגרים שמגבילים אותם. זהו. אני חושבת שזה גיל נורא הפכפך, זאת אומרת... הפכפך זה כשמתהפכים. שטוב! אני מתכוונת שאנחנו עוד לא מבוגרים וכבר לא ילדים, ולפעמים אנחנו לא יודעים איך להתנהג. וגם בגיל הזה חושבים הרבה על בנים, ויש הרבה חלומות. אני למשל חושבת על העתיד שלי. אבל מה שהכי מרגיז זה שההורים מחליטים בשבילך, והכי חשוב זה החברים והכיתה. אני חושב שגיל ההתבגרות זה גיל נורא יפה, שכדאי לבלות בו וליהנות, שעוד מעט לא נוכל להשתולל. ובסך הכל, למי שנמצא במקום המתאים, זה גיל נורא מאושר. גם אני רוצה להגיד משהו. אני חושבת שיש ילדים שהם מתבגרים נורא מהר, אבל יש ילדים שישארו ילדים כל החיים שלהם. נכון, זו אני לא אתבגר אף פעם. אני רוצה להגיד משהו, שלדעתי לא סתם קוראים לגיל ההתבגרות השלב המכריע בחיים. השלב המכריע בחיים. אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים ומה שמתחשק לכם, אבל אני קראתי על זה בספר ואני חושבת שהבנות מתבגרות הרבה יותר מהר מהבנים, ובגלל זה אנחנו מעדיפות לצאת עם בנים יותר מבוגרים איתנו. חוץ מזה, אני חושבת שזה הגיל הכי יפה, בגלל שרק עכשיו התחלנו לגלות את המסיבה, את המסיבות והאהבה וחברות. ולמרות שלפעמים יש לי מצבי רוח ושיגעונות, אני חושבת שזה הגיל הכי יפה, זהו. אני גם רוצה להגיד משהו. אני חושבת שזה גיל נורא מצחיק. כי אתה חושב שאתה כבר מבוגר, ופתאום יצא לך שאתה תינוק.
חצ'קון? אני יודעת שזה חצ'קון, אבל מה אני אעשה עם זה? איך אני אלך לבית ספר? כולם צחקו עליי. יש עצה. יש מוצא. די. נו, את רואה שזה מוצא חן בעינייך? זה לא מוצא חן בעיניי. טוב, טוב, לא אמרתי כלום. אני הולך. רגע, אני רוצה לשאול אותך שאלה. שאלה? טוב, מהר, אני ממהר. למה אני ראשונה? למה לרוני ושרון? למה לעדן עוד אין ולכבר יש? אל תדאגי, לרוני ולשרון, לכולן יהיה, לכולן. רונית, הייתה בת 12 כשזה קרה. בשבילה זה היה משבר אמיתי, אבל אותי זה שעשע נורא. ובכלל, עליי לא אדום. מנקודת מבט שלי, של הזמן, גיל ההתבגרות הוא גיל משעשע מאוד. אני פה מצניח ופה מכופף, פה כיפוף ושם כימור. מבדיל סופית בין לבן, עובר אותם בבת אחת, להיעלם ועלמה. ויחד עם הבדלת המינים, אני שולח להם את אהבת הנעורים, או אהבת הנעורים, שלא תחזור שנים. רונית, את מוכנה? עברו שנתיים. רונית בת 14, אני אוהבת בתמונה, ללא תקנה. מיכלי, אני חייבת לדבר איתך. אני לא אוהבת, הוא גבוה וחציך. זה לא גלעד, זה ג'סטין ביבר. הוא תמיד אצלי בחדר. בחנות של הפוסטרים אמרו שיכול להיות שהוא יבוא לארץ. אמרו שאני אלך לשדה תעופה. אני אגש אליו ואני אגיד לו, ג'סטין, אפשר חתימה? והוא יגיד לי, רונית, you are the most beautiful girl in Israel. מה, התוכנית מתחילה? מיכה, את רוצה שאני אלך לגן חיות? יש שם פיל, ונמר, וקופים. איזו שלווה, איזו נחת. חולם המתבגר, אהבתו פורחת. אך מי ידע ליבו של יהושע? רק אחת ויחידה? אמא מלכישוע! שוטי, קום, בבוקר. אם אתה עזבי, אני חולם. זה יעלה לך ביוקר! שמעת? כבר בוקר! אני מיד קוראת לאבא מלכישוע. יהושע, אתה קם! יהושע, קום! כבר 7 בשעון! יהושע, קום! די לך לישון! תורידי לו את השמחה. איפה השמיכה שלי? תביאי לי את השמיכה שלי. מה השעה? כבר 7. 7? יהושע, ספר עד 10. אם אתה לא קם... אני לא קם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יש אישור של המבחן, אני צריך לכתוב על השולחן ובחשבון לפתור את כל בית עמוד 22, מהר, נעליי. נעליי, מה? נעליי, בוא אני אראה לך מה.
עכשיו במחברת סיגמה חרס. משהו מצחיק אותך? כי רוצה לשלח את הפנקס לא כזאת. החוצה. המורה, החוצה! אבל המורה! כולם ירשו לי בבקשה במחברת סיגמה חרס. סליחה? את חולה? אני מתמנת. אז למה את נוחלת? החוצה! המורה! החוצה! חמודה, למה את נוחה? עוד מעט תגידי שבאת לחבטת. כואבת לי הבטן. החוצה! החוצה! איכס, המורה, את יורקת עליי! החוצה! אבל החוצה! משהו מצחיק אותך? תצאי החוצה! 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 שניכם החוצה! כולם החוצה! כולם יושבים לי בבקשה במחברת סיגמה הרס. או, ככה אני אוהבת לדבר. רונית, איך הולך השיר הזה של דודו אהרון? תגידו לשלם! ההוא שמחכה! להיות האישה הכי קרוב אליה! I'm here. Well, today it's a beautiful day. And I would like to start a new lesson. המורה, Oh, yes, Abby? את לא רואה שאני מתכונן למבחן בהיסטוריה? Oh, I'm so sorry. מבחן היסטוריה. Here it will be right. כן, כן, מובי, silence please. Okay, so. Well, today it's... המורה? Oh, yes, dear. את לא רואה שאת מסתירה לי את האור? Oh, I'm so sorry. אולי תזוזי מהחלון? Of course, so sorry. Here it will be right. Yes. Okay, sorry. Well, today it's a beautiful day. And I would like to start a new lesson. המורה? Yes. את לא רואה שאת מפריעה? I'm so sorry. Here it will be right. Yes, movie. Okay, so sorry. Well, today it's a beautiful day. המורה?